קבוצת שלומו מעניקה שירות ל 80 אלף לקוחות. קהל הלקוחות האלה מייצר כמיליאן, כמיליון טרנזקציות ביום. התפקיד שלנו זה לדעת באמת לסנכרן בין כל הגורמים על מנת לתת שירות. השירות אצלנו בקבוצה הוא הקטר המוביל, שהוא למעשה מיישם את האסטרטגיות ומנוע הצמיחה שלנו. חשבנו על איזו פעולה שתשנה ותשנה את שם המשחק בשירות בענף הרכב. והחלטנו לקלוט מנהל צי לכל הכוח. למעשה כל הכוח אצל שלום או קטן או גדול, יש לו מנהל צי שאמור לתת לו שירות 360 מעלות, לתת לו יחס אישי ולפתור לו את כל הדברים. בצורה הזאת שיפרנו מהותית את השירות, איילנו את העבודה וזכינו לשביעות רצון מצוינת.